שתהיה איזו חוויה מעניינת. כאן למאזיני ערוץ קו השלום 103.8 FM כאן בישראל, www.kodesh.tv באינטרנט, וכשמגיעים לאתר צריך לראות את הרדיו, שם קוביה שכתבו לה רדיו, ברודקאסטים פרום ישראל, ואחר כך לוחצים על הכפתור ומנגנים. להזכירכם שהטלפון באולפן שיהיה פנוי לשיחות מאזינים 643-6153 אזור חיוג ירושלים. שהכל יישמע כמו שריך, קצת צפצופים בהתחלה, אבל מיד אנחנו מתחילים, וכמובן מיד עם השיר שלך שעליו תוכל לדבר, רק קודם לשמוע אותו כמובן. ציפים את התורה, איתכם את יתיו גלזסון, עם הזמר, חזן, שמעון קובל וארצות הברית, שילווה אותנו במשך תוכנית שכמובן גם יתרכז בנושא של מוזיקה, קבלה, נגינה, זמרה, שירה ביהדות. יא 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 יא
כולנו במהרה לאורו עם שמעון קובל. כן, אני רוצה להדגיש שהקול השני זה לא באמת תקליט, ככה שאם יש איזה זיופים זה רק התוספת שלנו כאן בשידור. אני שמעתי משהו על זה, חשבתי שזה הוקלט איתך ביחד. כן, אתה דווקא עושה עבודה טובה הרב גלזון. כן, ברוך השם. טוב, דבר שאני אספר קצת על עצמך, ברור לי שהרבה מהמאזינים ששומעים פה מאזינים לנו, אולי מהירושלמים הוותיקים, ולא ספק זוכרים אותך, ובוודאי שמחים גם לשמוע את קולך כאן. מה אתה רוצה לשמוע, על אודות חיי? כמובן, לא כולם מכירים. טוב, איך התחילה כל המוזיקה אצלי בחיים? בעצם אבא שלי היה חזן בדרום אפריקה. אני נולדתי בדרום אפריקה, ובאנו לארץ בגיל צעיר מאוד, בגיל 7. למדתי בישיבות, בחדר בישיבות, שרתי במקהלה אצל זלמן ריבן בירושלים, היה חזן ידוע מאוד, אני לא יודע אם מכירים היום את השם הזה, כי זה כבר די הרבה שנים מאז, אבל היה לו מקהלה מאוד ידועה בירושלים, אתה בטח גם כן זוכר את זה, לא? שירת ישראל, אני שרתי מה זה? שירת ישראל, נכון. שמואל, אז מאז, טוב, למדתי להיות חזן, וגם כן עודדו אותי, בגלל שאבא שלי היה חזן. וזה היה התוכנית שלי, ללמוד בישיבה, ואחרי כן להיות חזן. אבל בגיל 17 נסעתי לדרום אפריקה, ולהיות חזן. כשחזרתי לאחר שנה, היה פה בירושלים פתאום מתגלה הרב קרלבך. רב עם גיטרה שלא שמעו על דבר כזה בכלל. הבן אדם היחידי שידעו שמנגן גיטרה זה היה אלוויס פרסלי אז בזמנו. אני עם הקהל שלך שמאזין יודע את השם הזה. אז אני שמעתי את הרב קרלבך ומאוד ככה התלהבתי לראות איך שהוא מנגן מנגינות כל כך יפות, וזה כל כך שונה גם כן מחזנות, כי בחזנות חזן צריך תמיד לקחת טונים גבוהים, וזה לא כל כך קל לכל אדם שרוצה לשיר, או כל בן אדם יש לו קול גבוה. אני מצאתי לעצמי, אחרי זה ששמעתי אותו, אני הלכתי קליל גם לעצמי גיטרה. התחלתי לחבר מנגינות, והתחלתי לשיר מכל מיני מקצבים, וזה מאוד התקבל יפה, יותר אפילו מהחזנות שלי. אז החלטתי שזה הדרך שאני מתחילה לכן. נסעתי מפה נסעתי לאנגליה אחרי זה, עם הגיטרה, וכתבו עליי בידיעות אחרונות, חזן ששר שירי רוק אנד רול עם גיטרה. רצו לעשות מזה סנסציה. זה לא היה בדיוק כזה דבר, כי שאני שרתי דווקא מנגינות כמו בציון שנקר, כמו שירים מוז'יץ ודברים כאלו, וגם כן שירים של שלמה קרלבך.
anyway, אני באתי לאנגליה וקיבלו אותי מאוד יפה, קיבלתי שם בסך חזן, אבל המטרה שלי זה היה להיות יותר זמר מאשר חזן. התחלתי לדפוק על הדלתות של כל המארגנים הגדולים, ואז בזמנו היה לי איזה קונצרט בליברפול, ובמקום הזה ארגן את הקונצרט בית כנסת אורתודוקסי, והגבאי הראשי שמה היה האבא של בריין אפסטיין, שהוא שם שהוא היה המארגן של הביטלס, של החיפושיות, אז בזמנו. אני מדבר עכשיו בשנות ה-60, שזה היה סוף שנות ה-60. ואז אני התחלתי את הקריירה שלי. אז הוא מאוד התלהב, במקרה הוא היה שם, והוא בא אליי, הוא אומר, אתה רוצה לבוא לשמוע את הביטלס? את החיפושיות? אמרתי, למה לא? ואז הם היו כל כך ידועים וזה, התחילו. אז הלכתי איתו ושמעתי אותם במערה שם, קראו לזה קאברן, whatever. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה, אני רוצה שאתה תבוא אצלי בלונדון, ואנחנו, אני אפגיש אותך עם אחד המארגנים שלי שיוכל ככה לעזור לך. אז בסדר, באתי לשם ושמעו אותי ואמרו בסדר, הוא מוכן לעבוד איתי. אז מה קרה? היה אז גם כן זמר מאוד ידוע, אני לא יודע אם זוכרים אותו, פול אנקה. אתה זוכר את השם הזה? אני לצערי לא, אני בקיא בה. הלו? אני, אומר, אני בעצמי לא כל כך בקיא בה. אתה לא כל כך בקיא בזה, טוב, תשמע. anyway, אז אני אמרו לזמר ההוא שיכתוב לי שני שירים, ורצו שאני אציג את בריטניה. המארגן שלו סידר לי שאני אציג את בריטניה בתחרות של יורוויז'ן, שזה ידוע בארץ, יורוויז'ן תחרויות האלו, ואני הייתי צריך לייצג אז את בריטניה, את אנגליה. אבל היה לי בעיה, כי אני הייתי בן אדם מסורתי ודתי, לא דתי כמו היום, היום אני מקווה שהרבה יותר ממה שהייתי אז. והם נתנו לי, אמרו לי, בבקשה, אתה שמעתי אבל שהחזרות לתחרות, אמנם זה היה במוצאי שבת, החזרות לתחרות זה היה בשבת. אמרתי, אבל איך זה יכול להיות? אני לא יכול להופיע, אני לא יכול לעשות חזרות בשבת, אני בן אדם שלא שם בשבת עם תזמורות ודברים כאלו. הוא אומר לי, תשמע, אתה חייב לשכוח מהדת שלך לפחות 5 עד 10 שנים, הוא אומר, ואחרי כן אתה תוכל לבנות בתי כנסת ובתי חולים ותוכל לתת כסף לישיבות. הוא אומר, אבל 10 שנים, 5 עד 10 שנים אתה צריך לתת לי, ואל תבלבל לי את המוח עם הדת שלך. אמנם המארגן הזה היה יהודי, אבל הוא לא היה דתי. אז אני אמרתי, אתה יודע מה, אני הייתי ממש בדילמה, לא ידעתי מה לעשות, כי מצד אחד עמד לפני קריירה של ממש זמרים ידועים, ויכולתי להתפתח, ומצד שני, והרבה הרבה כסף, ואני הייתי צריך לבחור בין אם אני שוכח מחילול שבת, או אם אני מבטר על זה. אז אמרתי, אתה יודע מה, תן לי לחשוב. ואז פגשתי איזה יהודי יקר שאני הייתי איתו בקשר באנגליה. אמרתי לו, תשמע, יש לי את העסק הזה והם לא מוכנים, רק אני אוותר ככה. אומר, תשמע חביבה, אתה צריך לדעת, או שאתה דתי, אין דבר כזה משהו באמצע, או שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, או שאתה בוחר בקריירה שלך. אז אני החלטתי, ברוך השם, הגעתי למסקנה שאני מוותר על הקריירה הזאת. אז מאז אני החלטתי שאני רק שר שירים חסידים וקשור לדת ובקירוב ודברים כאלו. אז ברוך השם, השם עזר לי שהתגברתי על יצרי אז באותו הזמן, ולא בחרתי בדרך החילוני, בזה שהכסף יותר חשוב מכל דבר אחר. אז אחרי כן התחלתי באמת להתפתח בשירים חסידים,
הייתי תקופה באנגליה, ושעתי בהרבה הרבה קונצרטים בכל אנגליה, וגם היה לי משרה בתור חזן. ואחרי כן התחתנתי וחזרתי לארץ, ואז בזמנו שהייתי בארץ, בערך, אני חושב, הייתי 10 שנים בארץ, אני נבחרתי כזמר השנה איזה פעמיים לפחות, אני חושב, כן, פעמיים. ואיזה שיר העלה אותך למקום ראשון? אז זהו, אז באתי לדרום אפריקה להתפלל בחגים, ואז אנחנו נפגשנו, אמנם אנחנו מכירים את עצמנו עוד בתקופה של הישיבה שלמדנו בצעירותנו, בנעורינו. אז אתה ככה הכרת לי בן אדם שהיה מוכן לממן את התקליט הראשון שלנו. בעצם זה לא היה התקליט הראשון זה היה אז באנגליה שאנחנו ביחד עשינו איזשהו הקלטה, וזה לא היה תקליט רציני שזה יצא לעולם. התקליט הזה שהבן אדם הזה, זיסקין קראו לו? כן, סלווין, כן. הוא יהודי יקר מאוד, בן אדם מאוד נחמד. ואתה אמרת, אתה יודע מה שמעון? אנחנו נעשה, אתה תעשה חלק שירים שלך, חלק שירים שלי, ואנחנו נעשה משהו יפה. אז באותה תקופה הכרתי בחור אחד שקראו לו מוישה לאופר. שהוא הגיע אז מבלגיה, והוא היה בחור שמאוד התעניין בשירים, ותמיד היה מסתובב בין הזמרים ובכל ישראל. אנחנו התיידדנו, ואני ראיתי בבחור הזה כישרון גדול. אמרתי, אתה יודע מוישה, אני עומד עכשיו לעשות תקליט עם הרב גלזרסון, ואני רוצה שאתה תעשה את העיבודים. אז הוא אומר לי, שמעון, מה? אני אעשה עיבודים? איך זה יכול להיות? אתה חושב שאני מסוגל לעשות דבר כזה? אמרתי, תשמע, אני רואה בך כישרון, והתקליט שלי זה היה ההתחלה שלך. וכך באמת היה. הוא ישב ועשה את העיבודים מאוד יפים, כי אני ראיתי את הכישרון שלו, ובסופו של דבר, התקליט הזה שאנחנו עשינו ביחד, יהיו לרצון, עם רייפי, זאת אומרת, כן? אז זה באמת הגיע למקום ראשון. גם שובו אליי. במשרד הזמירות. וגם אחר כך שובו אליי. נכון, כן. שובו אליי שמיד נשמע אותי. שובו אליי, לא זוכר. זה הגיע בדיוק למקום הזה. אבל בכל אופן, כמה שירים שהיו לי בתקליט הזה, זה הביא אותי להיות זמר השנה. ומי אז גנר הכין השנה? ומי אז באמת התפרסמתי מאוד אז בארץ. כן. זה כבר עכשיו 15 שנה שאני עזבתי את הארץ, זאת אומרת, שאני גם מארצות הברית לא עזבתי את הארץ, חס ושלום. אני תמיד בא לביקורים, דברים כאלה, אבל לא נתתי קונצרטים במיוחד. כי כשאני בא לארץ, אני מאוד אוהב את העניין הרוחני שם, ואני לגמרי לא רוצה להסתכל יותר מדי על העניין של הקריירה שלי מבחינת מוזיקה ודברים כאלה. בכל אופן, מאז באמת אני הופעתי בכל העולם, נסעתי דרום אמריקה וקנדה ואיפה לא, איפה שיש יהודים אני מופיע ברוך השם, מצליח לקרב יהודים. אתה בעצמך יודע שאתה היית איתי ביחד בארצות הברית, נסענו לכל מיני מקומות בשביל קירוב, ואתה דיברת וגם שרת איתי ביחד, וברוך השם החיים האלו שתורה ומוזיקה ביחד, שזה למעשה כמו גן עדן בעולם הזה. וברוך השם, אני ממשיך לעשות את הדברים האלו, ואני ממשיך לעשות הקלטות, ובעזרת השם, אולי בעתיד, אני אצליח פה איזשהו מארגן בארץ, שירצה שאני אבוא גם כן לעשות הופעות. מי ירצה, אני אדאג לך. רק, אתה יודע, המקובל, רב אבולעפיה אומר שגן עדן זה אותיות עד נגן, כלומר ש... הניגון, הוא מביא אותך באמת לגן עדן. אתה יודע את הדברים האלו. כן, זה לספר של המוזיקה בקבלה כתבנו. אבל דרך אגב, אתה זוכר שהיית זמר השנה, ואולי אתה זוכר מי היה סגן מלחין השנה? והיה מלחין השנה? סגן מלחין. כן, שאתה היית זמר השנה, היה סגן מלחין השנה, זה שמדבר עליך. כן, מה אתה מדבר? כן, אתה לא זוכר את זה. על איזה שיר זה היה? אני חושב ששובו אליי. אנסבכר היה מלחין השנה,
וסגן מאחין השנה זה זה שהיא כן השיר שובו אליי באמת הצליח וזה הרבה ישיבות שרו את זה זה היה ברדיו בכל ישראל בצהל זה היה כאילו ההתחלה של איזשהו תוכנית כן כן נכון בשעתו כשאז כל ישראל גם קצת נתן מקום לשירים כאלה כמו היה אז התוכנית של קאצובר צבא קאצובר נכון הוא ידיד טוב שלי, אבל רק אותו די הרבה זמן, אבל היו עוד כמה שירים יקרים שאנשים שהיו אוהבים את המוזיקה שלי. כן, כן. אז בעצם נשמע. רימן היה מגיש אז את התוכנית. כן, כן. נכון, עשיתי תוכנית איתו ביחד, שובו אליי. תוכנית שמה, אז אולי באמת ניתן למאזינים לשמוע את שובו אליי. ואחרי זה... לא, נשמע באמת. נשמע, כן, ואחרי זה נשמע איך אתה מרגיש שאתה שר את השיר הזה ו... מה יש לך בכלל להגיד, באופן כללי, על חוויות מעניינות שאתה עברת ללא ספק, מאזינים, שחזור... כן, יש כל מיני חוויות שעוברים בעולם ההופעות והמוזיקה. אבל קודם נשמע את שובו אליי, והאמת יורק קצת אנשים לתשובה, שובו אליי, ואשוב עליכם, השר, זמר, חזן שמעון קוגל והמלחין, זה שנמצא כאן אחרי המיקרופון. נזכיכם שהעיבוד של משה לאפר ממש תחילת דרכו ששמעון קוגל באמת עודד אותו זה התקליט הראשון באמת שהוא עיבד ועיבוד נפלא כל השלום, הרוסיפים ביתורה 103.8 כאן בישראל www.kodesh.tv אינטרנט רדיו ברודקאסטים פעם ישראל שובו אליי
שובו אליי ושובו אליכם, שר סימון קוגל, הלחין עבדכם הנאמן אחרי המיקרופון ואיבד משה לאופר, ואתם כל מתרגלים שימון קוגל, ארצות הברית, ומקווה ששימו שומע אותנו טוב. כן, כן, שומע אותך. מצוין. טוב, יש עכשיו שיר שנקרא You Promise, שיר נפלא באנגלית, כדאי גם להגיד למאזינים שהשירים שלך באנגלית, חוץ מהניגון הנפלא שחודר ללב, המילים, איזה שיר זה? זה You Promise. But you promised, כן. You promised שהשם הוא ודאי הבטיח לאברהם אבינו שיהיה לנו טוב, יהיה לנו ארץ ישראל וכל טוב, אז אנחנו מחכים לברכה שתתקיים. התקיימה כבר, אבל צריכים שיהיה גם שלום בארץ, ושכבר לא יהיו כל כך הרבה צרות וקורבנות, נבח. זה נורא, נורא מה שאנחנו שומעים פה, במיוחד בארצות הברית, לפעמים אנחנו מקבלים את החדשות עוד לפניכם, ושומעים את כל מה שקורה, זה נורא, שהשם יעזור באמת, שיקיים את הבטחתו לעם ישראל, שיהיה טוב, ששלום, שהמשיח יגיע במהרה בימינו, שלא יהיו כבר בעיות. עכשיו, מה שרציתי זה תספר קצת על הרקע, מי כתב את המילים הנפלאות האלה של You Promise, But You Promise, ואיך איזה השראה, באמת שיר נפלא, תכף נשמיע אותו, אבל הקדמה של הדברים. אבל מסופר שם שעל הסיפור של אברהם אבינו שלקח את יצחק בנו, עקדת יצחק, כל הסיפור של עקדה, וזה מקשר שאחרי כן, שאנחנו מספרים את כל הסיפור של העקדה ואיך זה קרה, אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיקיים את הבטחתו לעם ישראל. כן, המילים של מי המילים? המילים זה, הייתה גרה בארץ אז באותו תקופה, בחורה בשם ליבי לזבניק, היא קוראת שביל ימן, כל שבוע. שלום לכם גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לערוץ שלנו. ההקלטה היא בזמן הבוקר, אז בוקר טוב וכן הלאה וכן הלאה, מה שזה לא יהיה. חוץ מזה, אתם מוזמנים לצפות בנו באמצעות היוטיוב, מוזמנים לצפות בנו באמצעות האתר, וללחוץ על כפתור קטן למטה, ואתם תהיו מנויים אצלנו. אנחנו נודה לכם על שום כך. אנחנו באקטואליה, בתוכנית האקטואליה שלנו, עם הפרופסור, חברי וידידי, מורי ורבי, דן שפטן. בוקר טוב לך, דן. בוקר טוב. אני ביקשתי ממך היום, בסדרת שיחות שנקיים היום, לנסות להתבונן בסופו של דבר בנו, אבל באמצעות התבוננות בעולם. ואני רוצה, אני כבר אומר, שאני אחלק את העולם לזירות שונות, ונתחיל כמובן עם זירת המזרח התיכון, יש לנו את זירת אמריקה, יש לנו את זירת אירופה, בקיצור עולם, וסין כמובן, עולם רוגש. הייתי רוצה שמסדרת השיחות של הבוקר, אנשים ידעו איפה אנחנו חיים, במה אתה מתחיל דן? בלי שאלה בכלל, מה אתה רוצה להתחיל? במה שקורה אצלנו, ובמשמעויות שמעבר למזרח התיכון, של מה שקורה באזור שלנו. מצוין. היה לנו הרי בשבועות האחרונים, בימים האחרונים, התבטאויות של הרמטכ"ל, של ראש אמ"ן, של היועץ לביטחון לאומי, וכולם מצביעים על סכנה שקשורה גם באיראן וגם בחיזבאללה, אפשרות שתפרוץ מלחמה, וצריך לומר, זה עניין שכל אחד אומר אותו, אבל אני לא בטוח כמה זה שקע בתודעה. המלחמה הבאה תהיה מאוד שונה, היא תתמקד בעורף, יש גבול לכמה ההגנה האווירית של ישראל יכולה להגן על האוכלוסייה בעורף, יש סביבנו עשרות אלפי טילים, חלקם הגדול מדויקים ויכולים להגיע עם ראשי קרב גדולים אל ריכוזי האוכלוסייה,
המלחמה כאן היא עניין מאוד מאוד רציני, תמיד היה רציני, אבל הפעם עוד יותר. מאז מלחמת יום הכיפורים לא הייתה לנו מלחמה בהיקף מלא, וזאת יכולה להידרדר למלחמה עם איראן ושלוחיה, וזה עניין מאוד רציני. ובעיניי הדבר החשוב ביותר הוא לנסות ולחבר בין שאלת המלחמה עם איראן ובין שאלת יחסינו עם ארצות הברית. עכשיו אני לא יודע איפה אתה רוצה להתמקד, אבל אני מציע בין היתר להעלות גם את הנקודה הזאת. בעיניי הנקודה הזאת חשובה ביותר, וכמובן שנעלה אותה. בוא נתחיל אבל עם הזירה הקרובה אלינו, כי היא קשורה גם בנושא הזה, הנושא האמריקאי. בוא נתבונן במה שמתרחש במזרח התיכון ובמרחב הקרוב אלינו, משמע סעודיה שמפלרטטת עם איראן, מאחורי הסין, רוסיה נמצאת גם בתוך העסק הזה, וגם האמירויות מצטרפות, סוריה מחדשת יחסים עם העולם הערבי. תגיד לי, תעשה לי סדר בכל הבלגן הזה, ובעיקר במסע ומתן סעודיה, ארצות הברית, איראן. קודם כל, אנחנו היינו במשך תקופה ארוכה מאוד, אזור שהיה תחת הגמוניה האמריקנית בולטת. בעקבות אובמה, שמונה השנים של אובמה, שמונה השנים הרעות של אובמה, נוצר מצב, בעיקר במפרץ, שבו מדינות אמרו, רגע, על ארצות הברית אי אפשר לסמוך. משום שעלול להופיע עוד נשיא כמו אובמה, שהעדיף את האויב על פני בעלת הברית. כלומר, אובמה ניסה להגיע להסדרים עם איראן מתוך הכרה שמדובר בפוטנציאל של אויב, אבל הוא חשב שאפשר להעביר אותה אל הצד השני, ועשה את המהלכים האלה על חשבון בעלות הברית של ארצות הברית. אני מדבר על סעודיה, מצרים, ישראל בתור הגורמים העיקריים, אבל גם רבים אחרים באזור, במפרץ, איחוד האמירויות, זאת מדינה מאוד חשובה. ואובמה יצר כאן מצב של חוסר אמון שלא היה כדוגמתו, אגב, לא רק במזרח התיכון, גם ביפן, גם בהודו, בכל מקום. אני חושב שמבחינת מדיניות חוץ, זה היה הנשיא האמריקני הגרוע ביותר מאז מלחמת העולם השנייה. ומאז אנחנו נמצאים במציאות שונה, והערבים שעומדים לצד... שתהיה זו חוויה מעניינת, אני מקווה שאתה תהיה מאזיני ערוץ קו השלום, 103.8 FM, כאן בישראל, www.kodesh.tv באינטרנט, וכשמגיעים לאתר, צריך לראות את הרדיו, שם קוביה שכתבו לה רדיו, ברודקאסטינג פרום ישראל, ואחר כך ולוחצים על הכפתור ומנגנים. Thank you.